מייקרוסופט פור סטארט-אפ ב-IBM, וגם מרצה על AI באוניברסיטת תל אביב. ומי שיותר מבין היום זה דניס, שהיא הכוכבת, שתראה לכם איך הם משלבים את כל הג'נרטיב AI הזה עם ככה, עם ארדור וסופטור. גם תראה לכם איזו השקעה מעניינת שלנו בסטארט-אפ שקוראים פיגר AI. אני כן גונב את המצגת שלך, כי אני כן רוצה להראות לכם שנייה אחת את האתר אינטרנט שלנו. אני עושה את ההרצאה הכי קצרה שתראו היום. יש, אתם יכולים לבחור במנוע החיפוש האהוב עליכם, שלי זה בינג. היה מייקרוסופט פור סטארט-אפ, זה לא נשמע מן אפילו נכון, אפילו לא בכל רע. ואם יש לכם סטארט-אפ בכל תחום, כל עוד הוא סופטוורי, גם רובוטים היום זה סופטוור וארדוור, אז אנחנו יכולים לתת עד $150,000. לסטארט-אפים, כולל שירותי אג'ור OpenAI, כל בעצם מה שדניס תראה היום, כל החיבור לסופטוור ורובוטיקה ומודלים קטנים יותר, כמו SLM, שהם טובים לרוץ על רובוטים, כמו P3 והכל, ולעלם והכל בחינם, כדי שתפתחו ותגדיל את הסטארט-אפ שלכם. זהו, אני אין לי יותר ממה לספר, יש לנו גם עזרה טכנית שם והכל, אבל כמו שאמרתי, דניס זה הכוכבת ולא אני, והייתה סרטאפ סשן מעולה, אז דניס.